לישראל יש בעיית תדמית בעולם. זה לא חדש. מדי פעם אנחנו מקבלים טעימות מהבעיה. אבל עד כמה באמת היא גדולה? משהו לא טוב קורה בעולם. אנחנו מטיילים רחוק מישראל ורוצים טיפה לנקות את הראש. אבל זה לא תמיד תלוי בנו. ישאלו אותנו על ישראל, ירצו לדעת מה קורה בארץ. ולנו? לנו לא תמיד יהיו התשובות. ארגון ישראליז קם כדי לתת לאנשים את הכוח לעשות שינוי. להילחם בהסתה במדיה ולגרום לאנשים להבין שהמצב הוא לא שחור או לבן, אלא מורכב יותר. אנחנו רוצים לגעת בישראלים כשהם בטיול הגדול, כי דווקא במפגש היומיומי עם הקהילה הבינלאומית מתרחשת השגרירות האמיתית. אנחנו נותנים לאנשים את הכלים ואת הידע לעשות מיתוג ישראלי ולהילחם בתעשיית השקרים. ולא, אנחנו לא פוליטיים. יש את ישראל שכולנו מכירים גם מבלי לדבר עליה, אבל בחוץ זה לא כזה מובן. אנחנו רוצים לגרום לאנשים להבין שישראל זה לא רק מלחמות וגמלים. יש כאן אנשים, נופים, סגסוג, משפחתיות. ידעתם שביחס לכמות האוכלוסייה, ישראל היא המדינה עם הכי הרבה תארים אקדמיים, רופאים, מוזיאונים וחברות סטארט-אפ? ידעתם שישראל היא המדינה היחידה בעולם שמספר העצים בה הולך וגדל? שהיא אחת מתשע המדינות היחידות ששיגרו לוויין לחלל? ושרק בתל אביב עצמה יש 100 סושיות, שזה מקום שלישי בעולם אחרי טוקיו וניו יורק? עגבניות השרי שהומצאו כאן, הדיסק און קי, הפלאפון של מוטורולה, רכיבי ההפעלה של ווינדוס והרשימה עוד ארוכה. אנחנו רוצים שיראו אותנו, את התרבות, את האופי, את האמביציה, את הרצון הטוב, את ההתלהבות מכל זרזיף מים, את הקפה שלנו, את הישראלי האחר. אנחנו מאמינים שצריך להבין טוב יותר קודם כל בשביל עצמנו, כי המלחמה הבאה שלנו היא לא בגבולות, היא בעולם. אנחנו נאבקים על שיפור התודעה כלפי ישראל האמיתית. בואו תצטרפו אלינו וקחו חלק בשינוי.